בבואנו ארצה מצאנו את הראשונות שהקדימונו. כשראינו את פניהן שזופות השמש של החברות הללו, שאלה כל אחת מאיתנו את עצמה, הנכונת לתת את פנייך, את גופך לאדמה החרבה הזאת? עוד זכורה לי אחת בינינו אשר הזדעזעה למראה עיניה, בכתה יום שלם. אולם בבוקר קמה, חבשה מטפחת לבנה והלכה לעבודה. ביום חמישי הייתה לי הפתעה. חבר מסר לי על בואה של משפחה מאירי. הם הביאו לי את הבת הקידושין של אימא. האם אינו טבעת בקיבוץ? ולא רק מתוך חשש של קישוט מיותר. עוד בטרם שהתקשרתי עם חבר, ראיתי את הקשר בין שני אנשים כקשרים חופשיים, ללא כל הזיקי מסורת ודת. רציתי בשותפות מלאה של חובות וזכויות, והעיקר להיות בטוחה בעצמיותי. והנה הטבעת כסמל. למה?